כשאת אומרת לא, למה את מתכוונת? למה את מתכוונת? כשאת אומרת לא, האם הלא הוא לא ובאמת אולי הוא רק אולי אך לא כעת, או שהלא הוא רק עוד לא, אולי הוא או אולי הוא בו. כי את אומרת לא כל כך בכם, שהוא נשמע לי עוד יותר מזמין מכם. כשאת אומרת לא, אני כבר לא יודע, מבולבל ומשתגע. כשאת אומרת לא, כאילו אומר לי לא רוצה ממש, אולי מחר תכריזי הוא חלש. זה גבר זה? זה סתם קטין, שומע לו ומאמין. ואם אלך אולי תאמרי חבל, אם אשאר אולי תגידי מנובל. כשהיא אומרת לא, למה היא מתכוונת? למה היא מתכוונת כשהיא אומרת האם זה לא כזה מוחלט? או שהלא הוא רק זמני בלבד? אולי הוא טוב, אך לא עכשיו. אולי זהו בעצם נו. אך אם היו אומרים רק לא וכן, אז מה בכלל היה נשאר פה מעניין? כשאת אומרת לא, למה את מתכוונת? למה את מתכוונת כשאת אומרת לא? כי אם אינך רוצה בכלל בכלל, הגידי להסתלק כבר בחסל, הגידי די או עוף מפוח, אתה אל תגיד לא. כי את אומרת לא כל כך בכן, שהוא נשמע לי עוד יותר מזמין מכם.